בוקר טוב. בוקר טוב. אנחנו נמצאים במרוץ געש. כמה קילומטרים עשית? 5. לאיזה מקום הגעת? במקום השני. וואו, איזה יופי. כמה זמן אתה עוסק בספורט? אני עושה כמה שנים. בן כמה אתה? אני בן 17. יפה מאוד, ושיפרת היום את ההישג שלך? לא שיפרתי. היה מרוץ קשה. זה מה שאני שומעת מהרבה. למה? בגלל החולות? כן, והחולות והעליות. אבל זה לא יגרום לך להפסיק את המרוצים, אתה מן הסתם תמשיך. כן. אתה גר פה בקיבוץ? לא. אני גר באזור המרכז, ברמת אפעל. ואתה משתתף עם מרבית המרוצים? לא, פה ושם אני משתתף. יישר כוח והמשך הצלחה. תודה רבה.